פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת עקב שנת תשע"ה, הפרשה השנייה מתוך שיבה דנחמתה, והיינו רוצים לעמוד על נושא אחד שחוזר על עצמו בפרשה 5 פעמים. בפרשת השבוע מחייבת התורה את עם ישראל לזכור את חטא העגל. זה אחד מתוך 6 הזכירות שאומרים בני עדות אשכנז מדי בוקר לאחר התפילה, או אחד מתוך 10 הזכירות שאומרים בני עדות המזרח. אומרת התורה, פרק ט' פסוק ז', זכור אל תשכח את אשר הקצבת את השם אלוקיך במדבר. נצטווינו לזכור את מה שהקדוש ברוך הוא עשה, את מה שאנחנו הקצבנו את הקדוש ברוך הוא במדבר כתוצאה מחטא העגל. ובחורב הקצבתם את השם והתענף השם בכם להשמיד אתכם. אומר משה רבינו, כשעם ישראל היה למרגלות הר סיני בחורב, עם ישראל הקציף את הקדוש ברוך הוא במדבר, והתענף השם בכם להשמיד אתכם. מתי זה קרה? בעלותי ההרה לקחת לוחות האבנים, לוחות הברית, אשר קראת השם עמכם, ואשב בהר 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. זה הפעם הראשונה שמוזכר כאן בפרשה שמשה רבינו היה בהר 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה. מיד לאחר מכן אומרת התורה, ויתן השם אליי את 2 לוחות האבנים כתובים באצבע אלוקים, ועליהם ככל הדברים אשר דיבר השם עמכם בהר מתוך האש ביום הקהל. והיהי מקץ 40 יום ו-40 לילה, פעם נוספת, אחרי 40 יום ו-40 לילה נתן השם אליי את 2 לוחות האבנים, לוחות הברית. ויאמר השם אליי, קום רד מהר מזה, כי שחטא עמך אשר הוצאת ממצרים, צרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם מסכה. ומשה רבינו יורד למטה, ואפן והרד מן ההר, והר בוער באש ושני לוחות הברית על 2 ידיי, ומשה רבינו רואה שעם ישראל עשה עגל מסכה, ואתפוס בשני הלוחות, ואשליכם מעל 2 ידיי, ואשברם לעיניכם. סיום חטא העגל ושבירת הלוחות. במעמד של העלייה הראשונה בשמיים כדי להוריד את הלוחות, אומר משה רבינו שהוא היה בהר 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. אחרי 40 יום ו-40 לילה, דהיינו ב-17 בתמוז, נתן לו הקדוש ברוך הוא את הלוחות, ומשה רבינו ירד למטה, ראה את הריקודים והמחולות מסביב לעגל ושבר את הלוחות. אומר משה רבינו, ואתנפה לפני השם כראשונה. עליתי פעם נוספת למחרת, י"ח בחודש תמוז, עלה משה רבינו למרום פעם נוספת. 40 יום ו-40 לילה, הייתי שם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. על כל חטאתכם אשר חטאתם לעשות הרע בעיני השם להכיסו. אומר משה רבינו, עכשיו מדברים על העלייה השנייה של משה רבינו. ביום י"ח בחודש תמוז, יום למחרת שבירת הלוחות, משה רבינו עולה פעם נוספת למעלה, הפעם לא לצורך קבלת לוחות, אלא כדי לבקש על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא רצה להשמיד את עם ישראל, ולכן הולך משה רבינו למרום להתחנן לפני הקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא ימחה לעם ישראל על חטא העגל.
אומר רשי, ואתנפה לפני השם כראשונה 40 יום, שנאמר ואתה אעלה אל השם אולי אכפרה, ובאותה עלייה נתקפתי 40 יום, נמצאו קלים בכ"ט באב, שועלה ב-18 בתמוז, בו ביום נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל ואמר למשה, פסול לך שני לוחות אבנים. עשה עוד 40 יום, עלה בראש חודש אלול, ונגמרו 40 יום ביום הכיפורים, בו ביום נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל בשמחה ואמר לו למשה, סלחתי כדבריך. לכך הוקבה למחילה ולסליחה. ומניין שנתרצה ברצון שלם? מי אמר לך שהקדוש ברוך הוא התפייס ברצון שלם? שנאמר ב-40 יום של לוחות אחרונות, ואנוכי עמדתי בהר כימים הראשונים. מה הראשונים ברצון? אף אחרונים ברצון. אמור מעתה, אמצעיים היו בכעס. פירוש הדבר, ב-40 יום הראשונים שמשה רבינו היה במרום, אלה ימים של רצון, הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו את הלוחות. 40 יום האחרונים שהתחילו בראש חודש אלול והסתיימו ביום הכיפורים היו ברצון, ובתווך הימים שאנחנו נמצאים עכשיו, אלה היו ימים של כעס אצל הקדוש ברוך הוא, עד היום שמשה רבינו ירד למטה ונסתווה על ידי הקדוש ברוך הוא, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים. בפעם הנוספת שמופיע העניין שמשה רבינו עלה בפעם השלישית, זה מופיע בפרק י' בהת ההיא אמר הקדוש ברוך הוא, אחרי 40 יום שמשה רבינו נמצא במרום מי"ח בתמוז עד כ"ט בחודש אב, אומר הקדוש ברוך הוא, בהת ההיא אומר משה רבינו, לאחר 40 יום נתרצה לי ואמר לי פסול לך. אמר הקדוש ברוך הוא אליי, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים ועלה אליי ההרה. אחרי 40 יום שמשה רבינו היה במרום ופייס את הקדוש ברוך הוא, ויחל משה, אומרים חז"ל, הוא התפלל לקדוש ברוך הוא עד שנעשה חולה מרוב תפילות, כמו שאומרת הגמרא במסכת ברכות, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, רד למטה, פסול לך שתי לוחות אבנים כראשונים ותחזור בחזרה. ומשה רבינו עולה למחרת היום, ראש חודש אלול, עולה משה רבינו שוב למרום, והפעם ל-40 יום נוספים. אומר משה רבינו בפרק י' פסוק י', ואנוכי עמדתי בהר כימים הראשונים 40 יום ו-40 לילה. שוב פעם משה רבינו חוזר, הפעם זה כבר העלייה השלישית שלו שהתחילה בראש חודש אלול. הייתי בהר 40 יום ו-40 לילה, וישמע השם אליי גם בפעם ההיא, לא אבה השם אשחיתך. אומר רשי, כימים הראשונים של לוחות ראשונות, מה הם ברצון, אף אלו ברצון, אבל אמצעים שעמדי שם להתפלל עליכם היו בכעס. עד כאן דברי רשי הקדוש עם הפסוקים בתורה. כל אחד שקורא את הפסוקים מיד עולה לו שאלה, מה קרה למשה רבינו כאן שהוא שכח לכתוב מה שהוא כתב בשני העליות הקודמות? בשני העליות הקודמות הוא כותב שהוא היה במרום 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. הוא מגיע לעלייה השלישית, אומר משה רבינו, ואנוכי עמדתי בהר כימים הראשונים 40 יום ו-40 לילה, וחסר כאן המשפט הבא, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. בכל מקום שמשה רבינו עולה למרום ל-40 יום הוא מציין שהוא לא אכל ולא שתה. מה קרה כאן למשה רבינו שהוא שכח כביכול לומר שהוא לא אכל? וכל אחד מבין שאם בפעמיים הראשונות הוא לא אכל, אין סיבה שמשה רבינו יאכל בפעם השלישית. זה ודאי שמשה רבינו לא אכל. טוב, זו השאלה, והתשובה לכאורה פשוטה מאוד. למה פשוטה? כי התורה לא כותבת על משה רבינו לא בעלייה הראשונה ולא בעלייה השנייה. התורה לא כותבת שמשה רבינו לא אכל ולא שתה. אם תפתחו בפרשת משפטים, כשמשה רבינו עלה להר לא מופיע שהוא לא אכל ולא שתה. כתוב שהוא היה בשמיים
40 יום ו-40 לילה, זה כתוב. ואשב בהר 40 יום ו-40 לילה, זה כתוב. אבל לא כתוב שמה שהוא לחם לא אכל ומים לא שתה. שמשה רבינו עלה פעם נוספת להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, והיה שם 40 יום ו-40 לילה, התורה לא כותבת לחם לא אכל ומים לא שתה. איפה התורה כותבת? בפרשת דבורים משה רבינו מספר. איפה התורה כותבת שמשה רבינו לא אכל ולא שתה? זה מופיע בפרשת כי תישא, בעלייה השלישית של משה רבינו למרום, כדי להוריד את הלוחות השניות. אומרת התורה, פרשת כי תישא, פרק למד ד' פסוק כ"ח. ויהי שם עם השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה. זאת אומרת שהתורה, כשמדברת על משה רבינו שלא אכל ולא שתה, כותבת את זה התורה בעלייה השלישית של משה רבינו, בראש חודש אלול עד יום הכיפורים. שם אומרת התורה לחם לא אכל ומים לא שתה. והיות והתורה כותבת לחם לא אכל ומים לא שתה בעלייה השלישית, אומר משה רבינו, אז אין טעם שאני אזכיר את זה פעם נוספת. כשהתורה לא כותבת בעלייה הראשונה ובעלייה השנייה, בתורה לא כתוב. אם בתורה לא כתוב, אז משה רבינו אומר, הייתי למעלה במרום, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. אבל אם התורה כותבת לנו פרשת כי תישא, שמשה רבינו היה במרום בפעם השלישית, לחם לא אכל ומים לא שתה, אומר משה רבינו, מה יש לספר? כבר התורה סיפרה שלא אכלתי ולא שתיתי. זה התירוץ הפשוט של העניין, למה משה רבינו לא מזכיר. יש עוד כמה תירוצים, אבל נסתפק בתירוץ הזה. בא משך חוכמה. תסתכל בגמרא, מסכת ברכות, אומרת הגמרא. על ויכל, אומרת הגמרא, נעשה אכילו. כך אומרת הגמרא. אני לא יודע. בא משך חוכמה ושואל המשך חוכמה שאלה. המשך חוכמה נמצא בפרשת כי תישא. שואל המשך חוכמה, למה התורה לא כותבת מיד בהתחלה שמשה רבינו עלה למרום, בעלייה הראשונה שלו, שהתורה כותבת שהוא ישב בהר 40 יום ו-40 לילה, למה התורה לא כותבת שם לחם לא אכל ומים לא שתה? למה התורה מחכה עם הסיפור שמשה רבינו לא אכל ולא שתה רק אחרי הפעם השלישית שמשה רבינו היה במרום? שאלת המשך חוכמה בפרשת כי תישא. אומר המשך חוכמה תירוץ נהדר. כתוב בתורה בסוף פרשת משפטים שאל ההר עלו, ואל משה אמר, עלה אליי ההרה, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ו70 מזקני ישראל. 74 אנשים עולים להר סיני. הם מתעכבים על ההר ומשה עולה, נכנס בתוך הענן. אומרת התורה שלאחר מעמד הר סיני, כתוב בפסוק, ויחזו את האלוקים ויוכלו וישתו. יש מחלוקת בחז"ל מה הם אכלו ושתו. האם הכוונה אכלו ושתו כפשוטם? אכלו ושתו בשר, כמו שלומד הרמב"ן, הביאו קורבנות שלמים בשמחת התורה ואכלו ושתו, ועל זה הייתה קפידה מן השמיים, איך אפשר לחזות את האלוקים ולאכול ולשתות, ועל זה הקדוש ברוך הוא העניש אותם, אבל לא באותו היום, כדי לא להשבית את שמחת קבלת התורה, דחה הקדוש ברוך הוא את העונש לזמן מאוחר יותר. או הכוונה ויחזו את האלוקים ויוכלו וישתו, אין הכוונה לאוכל גשמי, אלא הכוונה לאוכל רוחני, נהנו מזיו השכינה, והיות והם נהנו מזיו השכינה, אז הייתה עליהם תביעה. אם ככה אומר המשך חוכמה, אם ניקח את השיטה שויחזו את האלוקים ויוכלו וישתו, הכוונה למזון רוחני, אז זה לא פלא שהתורה לא כותבת שמשה רבינו לא אכל ולא שתה. כי משה רבינו לא אכל ולא שתה, אז ממה הוא ניזון? הוא ניזון, אומרים חז"ל, מזיו השכינה. אם הוא ניזון מזיו השכינה, גם נדב ואביהו ו70 מזקני ישראל, גם הם נהנו מזיו השכינה. אז מה הרבותא שמשה רבינו נהנה מזיו השכינה? כולם, כל ה-74 אנשים, נהנו מזיו השכינה. שחז"ל אומרים בגמרא במסכת ברכות, בדף י"ז, אומרת הגמרא, מרגלה בפומי דרב, עולם הבא אין בו לא אכילה ולא שתייה,
אלא צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מאיפה לומדים את זה? שנאמר, מה הראיה? ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. הסימן שההנאה מזיו השכינה שיש במרום לאחר פטירתו של האדם, זה מה שהרגישו אותם 74 אנשים, אותם 73 אנשים חוץ ממשה רבנו. אם ככה אומר המשך חוכמה, אם אותם 73 אנשים שעלו להר ניזונו מזיו השכינה, אז אין גדולה בזה שאתה כותב שמשה רבנו נהנה מזיו השכינה. ודאי, אם אותם 73 נהנו, אז ודאי שגם הוא נהנה. אבל הוא מרחך את העגל, לאחר שעם ישראל חטא בעגל, לא היה אפשרות כאן בעולם הזה יותר ליהנות מזיו השכינה. אם לא היה יותר אפשרות ליהנות מזיו השכינה, אז רק משה רבינו כשעלה למרום, הוא זה שיכל ליהנות מזיו השכינה. לכן בעלייה השלישית, שמשה רבינו עולה להר, שם התורה מציינת שמשה רבינו לא אכל ולא שתה. אם הוא לא אכל ולא שתה, אז ממה הוא יתקיים? הוא יתקיים מזיו השכינה. עד כאן תשובתו הנפלאה של המשך חוכמה. מה? גם משה רבינו אומר. אז אמרנו, אם הוא לא אומר בפעם הראשונה, כי הפעם השנייה, אז זה אומר הספר למחר העתיר. כי בעלייה השנייה משה רבינו לא הוזמן למרום. בעלייה הראשונה משה רבינו הוזמן לעלות למעלה. ואל משה אמר, עלה. בפעם השנייה אומר הקדוש ברוך הוא, פסול שתי לוחות אבנים ועלה. בפעם השנייה משה רבינו עשה את זה מיוזמתו. אז אם משה רבינו עלה מיוזמתו, אז התורה לא מספרת בכלל מה היה בפעם השנייה. מה שאלתם? כן, לחם אבירים אכל איש, כן. טוב, בא אבן עזרא בסוף פרשת משפטים ואומר שתי יסודות. ויהי משה 40 יום ו-40 לילה שלא ירד. דבר ראשון אומר לנו אבן עזרא שלא תחשוב שמשה רבינו היה בהר וכל שלושה ימים הוא ירד לאכול. לא, הוא היה שם 40 יום ו-40 לילה, לא ירד באמצע כדי לעלות לאכול משהו. וכתוב על אלה 40 יום לחם לא אכל ומים לא שתה, זהו פלא גדול, אומר אבן עזרא, לא נהיה כמוהו לפניו. לא היה בבריאה דבר כזה שאדם שהה למעלה 40 יום אבן עזרא. בא המדרש בפרשת וזאת הברכה ושואל המדרש שאלה, וזאת הברכה אשר ברך האלוקים את בני ישראל לפני מותו. שואל המדרש, תחליט, הוא איש או שהוא האלוקים? מצד אחד כתוב בתורה וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים, הסימן שהוא איש. מצד שני כתוב שהוא אלוקים. שואל המדרש, תחליט, הוא איש או שהוא אלוקים? אומר המדרש כמה תשובות. אמר רב תנחומה, אם אלוקים למה איש, ואם איש למה אלוקים? אומר המדרש, בשעה שהושלך משה רבינו לתוך היאור נקרא בשם איש, ובשעה שהפך את היאור לדם נקרא אלוקים. בשעה שברח מלפני משה, מלפני פרעה, ונאלץ לברוח למדיין, קראו לו בשם איש, ובשעה ששיקע את פרעה בים סוף נקרא בשם אלוקים. בשעה שעלה משה רבינו לרקיע נקרא בשם איש. למה? כי לפני המלאכים שכולם אש, הוא נקרא איש. בשעה שירד מן הרקיע לארץ, נקרא בשם אלוקים. למה? כיוון שכתוב, ויראו מגשת אליו, אז הוא קיבל מעמד מיוחד. דבר אחר, בשעה שעלה משה רבינו לרקיע, נקרא אלוקים. כשם שאין המלאכים אוכלים ושותים, גם משה רבינו לא אכל ולא שתה. ומניין שלא אכל ולא שתה? שנאמר ויהי שם עם השם 40 יום ו-40 לילה. ירד למטה היה איש, ירד למטה אכל נהיה איש. דבר אחר, תירוץ נוסף, מהו אש האלוקים? אמר רב אבין, מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומטה איש. כך מביא המדרש תירוצים למה נקרא משה רבינו איש אלוקים. במדרש ילקוט שמעוני בספר תהילים במזמור צדיק שואל המדרש את אותו שאלה, תפילה למשה איש האלוקים. שואל המדרש את אותו שאלה,
אבל בלי הרבה תשובות, רק תשובה אחת. ולמה נקרא שמו איש אלוקים? אומר המדרש, כשעלה משה רבינו למרום, שם אין אוכלים, לא אכל ולא שתה, נקרא אלוקים. וכשירד ואכל ושתה, נקרא איש. המדרש בתהילים אומר רק תירוץ אחד, למה נקרא משה רבינו בשם איש אלוקים. בא המדרש רבה בפרשת פנחס ומביא ראיה ממשה רבינו שבשמיים לא אוכלים ולא שותים. מה הראיה שבשמיים לא אוכלים ולא שותים? אמר רבי יצחק, כתוב בפסוק, את קורבני לחמי לישי. מה זה קורבני לחמי לישי? וכי יש לפניו אכילה ושתייה, מה זה קורבני לחמי לישי? והרי המלאכים משרתיו אש לוהט. ומהיכן הם ניזונים? אמר רב יצחק, מזיו השכינה הם ניזונים, שנאמר באור פני מלך חיים. אמר רבי שמעון בלוי, כתיב, עולה תמיד העשויה בהר סיני, אם תאמר שיש לפניו אכילה ושתייה, האם יש דבר כזה שהקדוש ברוך הוא אוכל? למד ממשה. משה רבינו היה במרום 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה. אם משה רבינו שהוא בן אדם, שהוא ילוד אישה, לא אכל ולא שתה, אז ודאי שפמליה של מעלה לא אוכלת ולא שותה. מביא המדרש ראיה ממשה רבינו שבשמיים אין לא אכילה ולא שתייה. באים חז"ל במדרש ושואלים שאלה, שאלה נפלאה שאור החיים הקדוש אומר את התשובה מעצמו. אומר המדרש, למה התורה צריכה לכתוב לחם לא אכל ומים לא שתה? הרבה יותר פשוט שהתורה תכתוב וישם 40 יום ו-40 לילה לא אכל ולא שתה. למה התורה צריכה לכתוב לחם לא אכל ומים לא שתה? ואז אתה יכול להגיד לחם לא אכל, אבל פירות הוא אולי הוא כן אכל, לא שתה מים, אבל תה אולי כן שתה. בשביל מה אתה צריך להיכנס לספקות? תגיד ישר לא אכל ולא שתה. אומר המדרש, זה לא נכון שהוא לא אכל ולא שתה, הוא אכל ושתה. מה הוא אכל? אומר המדרש, אכל תורה ושתה תורה. זה מה שאומר המדרש, אכל מלחמה של תורה ושתה ממימי התורה. כמו שכתוב, המדרש לא מביא, אבל זה הפסוק, לכו לחמו בלחמו, בלחמי ושתו ביי מסכתי. אומר המדרש, הוא אכל תורה ושתה תורה. אני לא יודע להגיד לכם איך אוכלים תורה, לא יודע להגיד לכם איך שותים תורה, אני יודע איך אוכלים תורה, אבל אם יום אחד זה עוד יכול להחזיק מעמד. אבל 40 יום לאכול תורה, אני לא יודע איך עושים את זה. כך אומר המדרש. בא אור החיים הקדוש ואומר, אל תתפלא, זה לא רק מוישה רבינו, גם דוד המלך אכל תורה. איפה זה כתוב? פסוק בתהילים, ותורתך בתוך מאי. אומר דוד המלך, התורה שלך נמצא אצלי במאיים. כולנו יודעים שהתורה נמצאת במוח, התורה נמצאת בלב. דוד המלך אומר, אצלי התורה נמצאת גם בתוך המאיים. נו, אומר האור החיים הקדוש, אז אתה רואה שיש בני אדם שיש להם בבטן לחמניות, ויש אנשים שיש להם בבטן תורה. נו, כך אומר לנו האור החיים הקדוש. אם ככה, אם התורה הייתה כותבת משה רבינו לא אכל ולא שתה, היית אומר לא אכל שום דבר. אומר לא, הוא אכל, אכל תורה ושתה תורה. עד כאן דברי המדרש. כן, מה מה? מי היה בשמיים? יצחק אבינו. כן, כן, שלוש שנים. שאלה טובה מאוד, מה נראה לך הוא אכל? מה אתה אומר? מה הוא אכל? כנראה אין בשמיים קיוסק, אז הוא חייב לאכול. מה הוא אוכל? כתוב בחז"ל, נהנה מזיו השכינה. זה מה שיש, זיו השכינה, זה יש לאכול. מה עוד שאלה? מי? מי, מי, על מי אתה שואל? יצחק אבינו, כתוב בריבו שירד עם הראש למטה ורגליים למעלה.
כן, נו. אז מה השאלה? נו, אז מה השאלה? אז אמרנו כבר מה הוא אוכל, אבל מה רצית, איך הוא יורד משם? מה זה קשור לאוכל? בגלל שהוא לא אוכל, בגלל זה הוא ירד עם סחרחורת הפוך? לא, לא הבנתי. טוב. רבותיי, בא אור החיים, סליחה, בא המדרש ושואל שאלה. ואני רוצה להסביר את השאלה שלו על פי הדברים שכותב היפה תואר במדרש. שואל המדרש, שמות רבה, פרשה ממזיין או תהי. וכי אפשר לו לאדם להיות 40 יום ללא מאכל וללא משתה? שואל המדרש שאלה, תגיד, בן תמותה, בן אדם שעשוי מגוף, שיש לו עצמות, ואדם שיש לו קנה ובשת, האם הוא מסוגל לחיות 40 יום בלי אכילה ובלי שתייה? הרי ידוע לכולם, מה שנפסק ברמב״ם, מה שנגמר בגמרא מסכת נדרים, אם אדם נשבע שהוא לא ישן שלושה ימים, מה אומרת הגמרא? מלכים אותו וישן לאלתר. אומר הרמב״ם אותו דבר אם בן אדם נשבע שהוא לא יאכל שבעה ימים, מה אומר הרמב״ם? מלכים אותו ואוכל לאלתר. אין מציאות כזה שאדם לא יאכל 40 יום ו-40 לילה, מקסימום שבעה ימים. נשאלת השאלה, שואל המדרש, אז איך יכול להיות שמשה רבינו היה בהר 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה? בא יפה תואר, אחד המבארים על מדרש רבה, ומעצים את השאלה, אלא מה? חייבים לומר שזה היה בדרך נס. דרך נס, הוא אומר, אני רוצה להבין, הקדוש ברוך הוא עושים נסים בכדי? הקדוש ברוך הוא עושה נסים בחינם? מה הבעיה? אם אתה רוצה שלא יהיה נס, תגיד למשה רבינו, תעלה למעלה, תביא איתך 80 סנדוויצ'ים. אתה הולך להיות פה עכשיו 40 יום ו-40 לילה, שיהיה לך פת שחרית ופת ערבית, ושלום על ישראל, תעלה איתך 80 סנדוויצ'ים. בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות נס בחינם, שמשה רבינו יהיה במרום, לדבר שבני אדם לא מסוגלים להתקיים 40 יום ו-40 לילה, לייצר עבורו מהפך כזה שמשה רבינו, למרות שהוא אדם, יחיה בלי אוכל ובלי שתייה? זו השאלה ששואל היפה תואר. אומר היפה תואר, ידוע שפעם אחת עשה הקדוש ברוך הוא נס ליהודי אחד שלא היה מה להאכיל את הילדים שלו, והקדוש ברוך הוא חולל עבורו נס בשינוי מעשה בראשית, ושסיפרו את הדברים לאביי, אומרת הגמרא, אמר אביי, כמה אומלל אותו האיש, כמה גרוע אותו האיש. למה? שנשתנו עבורו סדרי בראשית, שהקדוש ברוך הוא שינה עבורו סדרי בראשית. למה? כיוון שעל ידי כך יורדים לו מהזכויות. בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות שינוי במעשה בראשית, להעלות את משה רבינו למרום, שלא יאכל ולא ישתה 40 יום ו-40 לילה? כך שואל היפה תואר במדרש. אומר המדרש, נקרא את התירוץ. רב תנחומה בשם רבי אלעזר בן אבין, בשם רבי מאיר אומר, המשל אומר, אז לתלקרתא הילך בנימוסי. המשל אומר, הגעת לעיר, תנהג על פי נימוסי העיר. מה הוא בא לומר? למעלה אין אכילה ושתייה, אז משה רבינו לא אכל ולא שתה. למטה יש אכילה ושתייה, אז המלאכים שבאו לבקר את משה רבינו אכלו ושתו. אברהם אבינו. אז היות ובאו לביתו של אברהם אבינו אכלו ושתו, אז למטה, אף על פי שמלאכים לא אוכלים, באו לאברהם אבינו אכלו ושתו. משה רבינו עולה למרום, הוא בן אדם, אבל למעלה לא אוכלים, אז הוא לא אכל. נו, עד כאן דברי המדרש. ואותו דבר, כמעט אותם מילים, תמצאו גם בגמרא במסכת בבא מציע בדף פ"ו. אמר רבי תנחום בן חנילאי, לעולם אל ישנה אדם מן המנהג, שהרי משה רבינו עלה למרום, לא אכל לחם, מלאכי השרת ירדו למטה ואכלו לחם. אותו דבר, רק בלי המשל אומר, אז התלקרת נהג בנימוסי, אומר כאן המדרש, תדע לך, משה רבינו עלה למרום, לא אכל ולא שתה, ואילו המלאכים ירדו למטה, אכלו אצל אברהם אבינו. יופי. אז יש לנו גם גמרא במציע דף פ"ו, עמוד ב', וגם מדרש.
בספר פרדס יוסף הוא מביא בשם המעריץ חיות. אני לא מצאתי את המעריץ חיות, כנראה שהוא לא נמצא במקומו. הוא נמצא במקום אחר בשעץ, שהוא לא מציין את המקור שלו. מביא שם גם הפרדס יוסף, עין בשוט שבות יעקב, סימן צדיק א'. אז פתחתי השבות, את השוט שבות יעקב, סימן צדיק א', בסוף הסימן. שואל השבות יעקב שלוש שאלות ששאל אותו המחותן שלו. כך הוא מביא, שאל אותו מחותנו, ועל השאלה השלישית הוא כותב, וצריך בר נגר להולמו. צריכים להיות בר נגר, זה למפרק, צריכים לדעת איך מתרצים את זה. לכאורה הוא אומר, אין לזה תירוץ. תשמעו מה הוא אומר. בוא נחזור למדרש שהקראנו עכשיו. אומר המדרש, וכי אדם יכול להתקיים 40 יום בלי אכילה, בלי שתייה? אומר המדרש, המשל אומר, אז התלקרת נהג בנימוסי, הגעת למקום, תינה כמו תושבי המקום. מה ענית על השאלה? המדרש שאל אותך, תגיד, בן אדם יכול להתקיים 40 יום ל-40 לילה בלי אוכל? מה ענית לו תשובה? הגעת למקום, תינה כמנהג המקום. מה התשובה הזאת? תבוא לבית חולים, כאן כולם עם אינפוזיות, תתחבר גם אתה. זה בסדר גמור. אז אם תתחבר לאינפוזיה, תחיה, זה בסדר. אבל כשמשה רבינו עולה למרום, שם לא אוכלים ולא שותים, משה רבינו ימות. כי לכאורה לא ייתכן שהוא יחיה 40 יום בלי אכילה, בלי שתייה. אז אם המדרש היה עונה תשובה, שהוא לא אכל ולא שתה לחם ולא שתה מים, אבל הוא אכל מזיו השכינה ושתה מיינה של תורה, בסדר גמור. אבל לא זה מה שכתוב. שואל המדרש, תגיד, בן אדם יכול להתקיים בלי אכילה, בלי שתייה? אומר המדרש, מה זאת אומרת? הוא חייב להיות ככה, כי אם בשמיים לא אוכלים, אז הוא לא יכול לאכול. שואל הספר שבות יעקב ושואל המעריץ חיות, על פי הדברי פרדס יוסף, מה התשובה? הרי אדם לא מסוגל להתקיים 40 יום ו-40 לילה בלי אכילה, לא נמצא כדבר הזה. כך שואל הספר פרדס יוסף בשם המעריץ חיות, וככה שואל השבות יעקב ששאל אותו המחותן. אומר המחותן של השבות יעקב תשובה, ואני רוצה להקדים לתשובה שלו, אני רוצה להגים הקדמה קצרה. הוא אומר שזה בדרך החידוד, ככה הוא כותב שמה, אבל אנחנו מביאים את הפרדס יוסף שאומר שזה תשובת המעריץ חיות בלי חידוד, כפשוטו. אני רוצה להקדים להם הקדמה. בפרשה שמויס, כשהקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו פעם ראשונה בסנה, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, של נעליך מעל רגליך. מה פירוש הדבר של נעליך מעל רגליך? כי המקום אשר אתה עומד, אדמת קודש הוא. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, בבקשה, תחלוץ את הנעליים. בספר רוח חיים באבות, אומר הנפש החיים יסוד, שפעם דיברנו עליו בהרחבה, ועוד אפשר להרחיב בו הרבה יותר, רק נאמר את היסוד של הדברים. אומר הרוח החיים, הוא מדבר בהרחבה גדולה, על כך שבין אברהם אברהם בפסוק יש קו מפסיק. ויאמר השם אברהם אברהם, יש קו מפסיק. שכתוב יעקב יעקב, יש קו מפסיק. שהקדוש ברוך הוא קורא למשה רבינו ואומר לו משה משה, יש קו מפסיק. אם ככה, שואל הרוח חיים באבות, למה? למה אצל כולם שמואל שמואל יש קו מפסיק? למה כאן אין? למה אצל משה רבינו אין פסקה בגבי? זו השאלה שלו. מכאן מוכיח הרוח חיים באבות מהלך נפלא, ואי אפשר כרגע לדבר עליו כי עסקנו בו בהרחבה גדולה בשנים עברו בפרשת שמות, אבל אנחנו רוצים רק לקחת את הנקודה שמתוכו. אומר הרוח חיים באבות, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, של נעליך מעל רגליך, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, בבקשה, ברגע זה ואילך אתה נפרד מהגוף שלך. אתה נפרד מהגוף. איפה כתוב? כתוב פה של נעליך מעל רגליך, לא כתוב נפרד מהגוף. אומר הרוח חיים באבות, כמו שהנעל מחזיקה את גוף האדם, אדם הולך על נעליים, ככה הגוף זה הנעל של הנשמה. הגוף נמצא בתוך הנשמה, והנשמה, הגוף משמש לנשמה בתור נעל. שאמר לו הקדוש ברוך הוא של נעליך, פירוש הדבר תתנתק
מכל ענייני הגוף שלך. הדבר הראשון, פירושו של דבר, עליך לפרוש מחיי האישות. זה א'. הדבר הנוסף שאנחנו יכולים ללכת על הבסיס הזה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה מתנתק מכל חיי העולם הזה. מכל חיי העולם הזה. רבותיי, מאיפה אנחנו לוקחים את היסוד הזה? ידוע לכולם גמרא במסכת ברכות. אומרת הגמרא במסכת ברכות, אדם שחלם חלום בלילה, שמת בא לבקר אותו. בדרך כלל חלק הנכבד מהחלומות של האנשים, אבא שלו בא לבקר אותו בחלום, סבא שלו, דוד שלו, חבר שלו, אנשים שכבר הסתלקו לבית עולמה, באים עליהם לביקורים. היה יהודי אחד שבא לאיזה אדמור, אמר, רבי אומר, כל לילה אבא שלי בא אליי בחלום. אמר לו, הרבי, תישן פחות, הוא יבוא פחות. סימן שאתה יושן יותר מדי. טוב, אבל אומרת הגמרא, מה קורה לאדם שהלך לישון, מתעורר, הגיע המת לבקר אותו. ברוך הבא. אבל מה היה הבעיה? המת הסתובב בתוך הדירה ולקח איתו כל מיני חפצים. ככה לפחות הוא רואה בחלום. הוא רואה את המת נכנס הביתה, נכנס למטבח, עושה לעצמו שתי סנדוויצ'ים עם טונה ושתי סנדוויצ'ים עם גבינה, אורז אותם בתוך ניילון, ומכניס בסקית, לוקח בקבוק דיאט קולה ויוצא מהבית. הוא מתעורר בבוקר, אומר, אל תשאל, אבא שיהיה בחלום, לקח פה סנדוויצ'ים, כי לא יוצא לטיול, מי יודע מה זה אומר. הוא בא לרב בבוקר, אומר, אבא שלי היה אצלי, לקח סנדוויץ'י, אומר לו, שום דבר, הכל בסדר גמור. אתה יכול ללכת לישון, הכל בסדר. אומרת הגמרא, מה קורה עם אותו אדם, חלם חלום, אבא שלו הגיע לו באמצע הלילה, נכנס הביתה ולקח מהבית חליפה וכובע עניבה וחולצה וחפתים ומכנסיים. הוא חוזר לרב, אומר, הרב, תשאל מה קרה. מה קרה, אומר, אבא שלי פתח את הארון, הוציא חליפה, כובע, עניבה וחפתים. וגם את המכנסיים וגם שתי דוגות גרביים. מה זה אומר? שום דבר, הכל בסדר, לך תתפלל, הכל בסדר. אומרת הגמרא, אבל מה קורה אם הבן אדם בא ומספר לרב? אל תשאל, אבא שלי הגיע ביום השלישי ולקח נעליים מהבית והלך. אתמול הוא לקח חליפה וכובע, עניבה וחפתים, נעליים הוא לא לקח. היום הוא בא לקח, לקח נעליים, אומר הרב, בעיה קשה מאוד. מה קרה? אומר לו הרב, הוא בא להודיע לך שאחד מבני הבית עומד להסתלק מהעולם הזה. כך אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, אם אדם חלם על מת שנכנס הביתה ולקח נעליים, זה חלום שבא להודיע לבן אדם שאחד מבני הבית מת. שואל הרוח חיים באבות שאלה מצוינת. את זה בסדר גמור. בפעם השישית כולו לקח זוג נעליים, הוא חייב להתענות על זה. למה? זה סימן שאחד מבני הבית עומד למות. מה יש בנעל? אם היית אומר לי לקח חליפה עם כובע ומכנסיים, אני מבין. נעליים? מה זה הנעליים? אלא מה צריך לומר? נעליים מבטא את הנשמה שבגוף האדם. פירוש הדבר שגוף האדם הוא הנעל של הנשמה. אם בא מת ולקח מהבית נעליים, זה בא לומר לך שאחד מבני הבית הוא לוקח אותו מכאן. זה פירוש הדבר. אם ככה נעל מבטא את גוף האדם. אם אלה הדברים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, של נעליך מעל רגליך. מה זה של נעליך מעל רגליך? תתנתק מכל הגוף שלך. אתה הופך עכשיו להיות כולך רוחני, זה המהות שלך. אם משה רבינו הופך להיות כולו רוחני, הבנו דבר נפלא. אומר הספר שבות יעקב בדרך חידוד, ואומר הספר פרדס יוסף בדרך פשט על פי המעריץ חיות. משה רבינו הפך להיות אדם שלא צריך לא לאכול ולא לשתות. הוא לא צריך את זה. ולכן כשמשה רבינו עלה למרום, לחם לא אכל ומים לא שתה, הוא היה מנותק מכל חיי העולם הזה. אומר המדרש, אתה יודע מה החידוש? שמשה רבינו כאן בעולם הזה אכל ושתה, זה החידוש. זה שמשה רבינו למעלה לא אכל ולא שתה, זה לא חידוש.
אף על פי שכותב האבן עזרא שזה פלא שלא היה בעולם דבר כזה, זה נכון, לבן אדם זה פלא, אבל מוישה רבינו הרי נקרא בתורה בשם איש האלוקים, משה רבינו נקרא שהוא היה איש אלוקים, איש אלוקים, למעלה הוא לא אכל כפשוטו, כי הוא לא היה צריך לאכול, כי משה רבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, של נעליך מעל רגליך, אתה מנותק מחיי העולם הזה. איפה החידוש העצום? כשמשה רבינו היה כאן בין אנשים, משה רבינו אכל ושתה. למה הוא צריך לאכול ולשתות? אומר המדרש, המשל אומר, אז התלקרת, נהגת, הגעת למקום, תנהג כמנהג המקום. יוצא שזה שמשה רבינו, כאן במקום הזה, בעולם הזה, אכל ושתה, אתה יודע למה אוכל ושתה? כי אומרים לנו חז"ל, הגעת למקום, תנהג כמנהג המקום. והיות וכאן בעולם הזה אוכלים ושותים, אז משה רבינו אף על פי שהוא היה איש אלוקים, למעלה הוא לא אכל ולא שתה, כי הוא הרי בעצם היה מלאך, אז הוא לא צריך את זה. למטה הוא אכל ושתה, כי אז התקרת, הגעת למקום, תנהג כמנהג המקום. אלה הדברים שאומר השבות יעקב, וזה אומר הפרדס יוסף, בשם המעריץ חיות, עם התוספת שאמרנו לגבי הנעל. רבותיי, לאחר ההקדמה הזאת בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים להיכנס קצת יותר לעומק. האברבנאל, הן בפרשת השבוע, פרשת עקב, והן בפרשת משפטים, כותב האברבנאל, למה משה רבינו היה צריך להיות במרום בכל פעם 40 יום? בשביל מה צריך להיות בכל פעם 40 יום? בפעם הראשונה הוא עולה לקבל לוחות 40 יום. בפעם השנייה והתנפה לפני השם כראשונה 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי, שוב 40 יום. שוב פעם משה רבינו עולה למרום בפעם השלישית, לחם לא אכל ומים לא שתה, שוב פעם 40 יום. בשביל מה שלוש פעמים 40 יום? כותב, ניתן את הכותרות של האברבנאל. א', מפאת המשיג, ב', מצד המושג, וג', מצד המשיג והמושג. נו, עכשיו כדי לבאר את זה, אם נקרא את האברבנאל, יגיע קריאת שמע של שחרית. אז אין לנו את הזמן לקרוא את האברבנאל, אבל היות והשבת בעזרת השם צפוי להיות 50 מעלות, אז אף אחד לא אמור לצאת מהבית. אז ממילא בעזרת השם יש לכם 26 שעות ללמוד את האברבנאל הזה, והלוואי ותגמרו אותו עד צאת שבת. אז יש כאן אברבנאל, גם בפרשת עקב וגם בפרשת משפוטים, בשתי מקומות כמעט אותו דבר, בפרשת משפוטים הוא קצת יותר ארוך, בפרשת עקב הוא קצת יותר קצר, אז אנחנו רק ניקח ממנו בעזרת השם שתי נקודות, לא נרחיב ממש מה שנקרא על קצה המזלג. כותב רבינו בחיי, ניקח את הקטע הראשון שלו. משה רבינו, עליו השלום, בהיותו בהר סיני, השיג השגה רוחנית יותר מה שאפשר לסובלה. משה רבינו ב-40 יום במרום הגיע לפסגות רוחניות, מה שהשכל יכול לסבול, מה שאפשר להבין. כי גזרה החוכמה האלוקית, כותב האברבנאל, לברוא בריאה חדשה בארץ, אשר כמוהו לא נהייתה. הקדוש ברוך הוא התברך שמו, החליט לקחת את משה רבינו ולייצר בריאה מחודשת שכמוהו לא הייתה מעולם. מנישום אדם עלי ארץ, והיא להעלות את אדון הנביאים ממדרגה אנושית למדרגה רוחנית נבדלת. הקדוש ברוך הוא רצה להרים את משה רבינו מבן אדם להיות מעלה רוחנית נבדלת. אמרנו, איש האלוקים הולך להיות נבדל. ולכן ציווהו, לכן הוא ציווה אותו שיכין את עצמו לכך. הוא אמר הקדוש ברוך הוא, אתה צריך להתכונן לזה. מה ההכנות? פירוש הדבר, תהיה בשמיים 40 יום, וכך תהיה ותקנה ישיבה מחודשת, ותהיה מהות חדשה. אז למה זה לוקח 40 יום? והנה, העצם האנושי יתהווה ב-40 יום. אם אתה רוצה לדעת כמה זמן לוקח לעובר להתאבות במאי אמו, אומר האברבנאל, 40 יום. פירוש הדבר, עובר מתהווה במשך 40 יום. מה קורה אחרי 40 יום? אחרי 40 יום הוא הופך להיות עובר מושלם, אבל בקטנה. כל הגודל שלו הוא 3 סנטימטר, 4 סנטימטר. אבל הוא 4 סנטימטר מושלם. יש לו לב, ויש לו קיבה, ויש לו כבד, ויש לו כליות,
הכל במילימטרים. מכאן ואילך מתחיל לזרום עכשיו לתוך הבטן שלו מזון מהאימא שלו, ולאט לאט הוא גדל וגדל וגדל. אבל הגודל שלו, זאת אומרת מילוי האיברים שבו ב-40 יום. אני לא יודע להגיד לכם מה עושה אולטרסאונד, מראה את זה, לא מראה את זה, אבל עם כל זה, מה שאומר לנו חז"ל, זמן יציר הסבלד 40 יום, זה מה שכתוב. אומר לנו אברבנאל, הנה, בעבור זה הוא צריך משה רבינו לשבת בהר, 40 יום ו-40 לילה, שהוא הזמן המוגבל להוויה האנושית לחול בעצורה, ולכן היה צריך להיות שם 40 יום. ולפי ש-40 יום שמתווה הוולד, אין לו מאכל ומשתה. כשהוולד מתחיל לגדול ב-40 יום הראשונים, הוא הרי לא מקבל אוכל מהאימא שלו. אלא מה? ההוויה הראשונית שלה, ממנה הוא נבנה 40 יום. היות והבנייה שלו נעשית 40 יום, אחרי 40 יום, המעיים שלו מתחילים לעבוד. אז האימא מזרימה לו אוכל, וכתוצאה מהזרימת האוכל הזה, נהיה בן אדם. כך משה רבינו 40 יום ו-40 לילה, נעשה כאן בריאה מחודשת, והבריאה המחודשת הזאת לא אכלה ולא שתתה, כמו שעובר בהווייתו, לא אוכל ולא שותה. אלה הדברים שאומר אברבנאל בתשובה הראשונה. טוב, עד כאן בקטע הראשון. בקטע השני הוא מסביר מה למד משה רבינו בהר 40 יום ו-40 לילה. רבותיי, לקרוא את הדברים בפנים ופשוט להתרומם לפסגות מה לימד הקדוש ברוך הוא את משה רבינו ב-40 יום. להשלמת הקטע הראשון של אברבנאל נוסיף גמרא שהוא לא מביא אותה, אבל זה גמרא מתבקשת. אומרת הגמרא, מנחות דף צדיק ט', אומרת הגמרא, רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוויו, תורה ניתנה ל-40 יום, שנאמר ויהי שם עם השם 40 יום ו-40 לילה, ונשמה נוצרה ב-40 יום. כל המשמר תורתו, נשמתו משתמרת. רואים שזמן העיבור והתורה 40 יום, יש להם מכנה משותף. אומר לנו אברבנאל, משה רבינו היה בהר 40 יום ו-40 לילה, כי הקדוש ברוך הוא יצר כאן הוויה חדשה. הוויה חדשה לוקח 40 יום. ממשיך אברבנאל להסביר לנו מה עשה שם משה רבינו, מה הוא למד שם. עניינים הוויים הנפסדים, והם החומר הראשון, הצורה הגשמית, אש, אוויר, מים, יסוד הארץ, מתכות, צומח, חי, מדבר. טבע הגשם השמימי, לבנה, כוכב, נוגה, חמה, מאדים, צדק, שבתאי, גלגל, שמיני, גל... רשימה שלמה, מה משה רבינו למד ב-40 יום. טוב, בקטע האחרון הוא מסביר כיצד משה רבינו צריך להתרחק מארבעת היסודות שנקראים ארמה, אפר, אש, רוח ומים, עוד 40 יום. טוב, עד כאן דברי אברבנאל. מי שירצה, יש שבת שלמה בעזרת השם לעבור על אברבנאל. אנחנו רוצים לעבור לחידה. החידה, רבי דוד אזולאי, בספרו חומת ענך, פרשת משפטים. שהה משה רבינו בהר 40 יום כנגד יצירת הוולד. 40 יום, בלי כל המילים, יצירת הוולד 40 יום, היה משה רבינו בהר 40 יום. וכנגד התורה שמתארת כמקווה. התורה מתארת את האדם כמו אדם שטובל במקווה. כמה מים יש בתוך המקווה? 40 סער. כנגד זה היה משה רבינו במרום 40 יום. כמה לוגין יש ב-40 סער? כמה לוגין? 960. 960 לוגין יש. וכן תמצא, אומר הרוקח, ב-40 יום יש לך 960 שעות. במקווה יש לך 40 לוגין, 40 צאה, 960 לוגין. במשך 40 יום יש לך 960 שעות. אומר רבינו אפרים, 960 זה גימטריה של טילים טילים. תף למד יוד מם, תף למד יוד מם, ביחד זה 960. מה זה בא לומר? זה בא לומר שהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבינו טילים טילים של הלכות. טוב, עד כאן רבינו אפרים. בא הרוקח ומביא רשימה שלמה מה זה המספר 40. אני לא הולך לקרוא מה זה 40, כי באמת דברים נפלאים ועמוקים, חלקם צריכים הבנה. תמצא בתורה 40 פעמים את המילה ארון.
ארון שבו שמו את הלוחות תמצא שם 40 פעם. למה 40 פעם? כי 40 יום לקח למשה רבינו לקבל את התורה, תמצא אותו 40 יום. הוא ממשיך רשימה שלמה. וכן אומרת המשנה באבות בפרק ה, בין 40 לבינה. למה בין 40 לבינה? נקרא בעזרת השם ערב ראש השנה, נקרא בתורה, אמר משה רבינו לעם ישראל, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לשמוע עד היום הזה. אומר רש"י, באותו יום שמסר משה רבינו את התורה לשבט לוי, ביומו האחרון של משה רבינו עלי אדמות, באו עם ישראל ואמרו, למה אתה לא נותן לנו תורה? אמר משה רבינו, עכשיו הקדוש ברוך הוא נתן לכם לב לדעת. אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה, שמע מינה, לוקאי איניש הדעת דרבי עד 40 שנים. מתי אדם עומד על דעת רבו? 40 שנה. יוצא שהמספר 40 שעם ישראל התחיל להבין את מוישה רבינו, לקח להם 40 שנה. נו, הזמן שלמד מוישה רבינו מפי הקדוש ברוך הוא זה 40 יום. עם ישראל עומד ממוישה רבינו 40 שנה. עד כאן רבינו הרוקח. אומר הילקוט שימוני, ולפי זה התענה שלמה המלך כדי להבין את התורה 40 יום. כמו שמשה רבינו לקח לו 40 יום כדי לקבל את התורה, התענה שלמה 40 יום. ולכן הוא פתח את ספר משלי במשלי שלמה, יש שם מם רבתי. למה יש שם מם רבתי? 40. לומר לך ש-40 יום התענה שלמה כדי לקבל את התורה. טוב רבותיי, אם ככה לפני שנתחיל לסגור קצוות, אני רוצה לתת לכם דובדבן שהרבה זמן לא קיבלתם כמותו. שימו לב לרעיון הנפלא. מצאתי בספר תוספות יום טוב, במשנה האחרונה במסכת אוקצין. ידוע לכולם שהש"ס הבבלי, המסכת האחרונה שלו, זה נידה. אבל המשניות לא מסתיימות בנידה. סדר טהרות נגמר מתי? במסכת אוקצין. נו, הדבר ראשון, אם אדם יכול לעזוב את העולם הזה, יבוא לשמיים, שאלו אותו מה זה אוקצין, הוא לא יודע מי עוקץ את מי אפילו, הוא לא יודע מה זה בכלל אוקצין. הוא אומר, הוא לומד רק דף היומי, צריכים ללמוד קצת משניות כדי לדעת מה זה אוקצין. המשנה האחרונה במסכת אוקצין מסיים את המשנה, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום, שנאמר השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. עד כאן דברי המשנה. אומר התוספות יום טוב, למה סוגר את המשנה האחרונה במילים הללו, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה? זה יכל לסיים גם את מסכת ברכות וגם את מסכת שבת וגם את מסכת עירובין בכל מקום. למה דווקא בחר התנא לסגור את המשנה במילים האלה? אומר התוספות יום טוב, פשוט מאוד, כשם שאנשי כנסת הגדולה סגרו את תפילת העמידה במים גמרו אותה, בשים שלום טובה וברכה ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום, אם הם מסיימים את תפילת העמידה בהשם יברך את עמו בשלום, אמר התנא, אני אסיים את המשנה בהשם יברך את עמו בשלום. רבותיי, למה הם סגרו בהשם יברך את עמו בשלום? אומר התוספות יום טוב, כיוון שזה בא אחרי ברכת כהנים. איך מסתיימת ברכת כהנים? יברך את עמו בשלום, זה הסוף, נכון? יישא השם פניו אליך ויישם לך שלום. אז אם הקדוש ברוך הוא אומר לכהנים לסיים בשלום, אמרו אנשי כנסת הגדולה, אם הקדוש ברוך הוא מסיים את ברכת כהנים בשלום, אנחנו נסיים את תפילת העמידה בשלום. אמר התנא, אם הקדוש ברוך הוא מסיים את ברכת כהנים בשלום ואנשי כנסת הגדולה מסיימים ואברך את עמו ישראל בשלום, אמר אם כך אני אסיים את המשניות, השם יברך את עמו בשלום. יפה מאוד. אומר התוספות יום טוב, ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. אומר התוספות יום טוב דבר נפלא, נכון שזה מסתיים בגלל השלום של מה? של הכהנים. ובעקבות הכהנים אנשי כנסת הגדולה סיימו עצים שלום, ובעקבות זה התנא. אבל הוא שואל שאלה פשוטה. אומר הספר תוספות יום טוב, תשים לב,
כשהוא פותח את המשניות, הוא גם פותח בשלום. למה הוא פותח בשלום? ממתי קוראים את שמה בערבית? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. מה נכנס לך פה פתאום בו כהנים? שואלת הגמרא, בשביל מה אתה מכניס לי כהנים? תגיד, שמתי קוראים את שמה בערבית? מצאת הכוכבים? למה אתה צריך להגיד לך את העניין שמתי נכנסים, ממתי משעה שהכהנים נכנסים? היות והתנא רצה להזכיר לך שכל הברכה של שלום באה מהכהנים, וכתוצאה מהכהנים בא לך שים שלום, וכתוצאה משים שלום הוא גמר לך את המשנה באוקצין, והשם יברך את עמו בשלום. תדע לך, כבר בהתחלה הוא מזכיר את הכהנים, כי מהם מרגיע ברכת השלום. כמה יפה. כאן הוא בא וזורק פצצה. אומר התוספות יום טוב, הוא בחר התנא לפתוח באות מם במשנה הראשונה. איך נפתח את המשנה הראשונה? ממתי קוראים את שמה בערבית? ובחר לסיים את המשנה האחרונה במה? השם יברך את עמו בשלום. מה אות אחרונה? מם. מתחיל בממתי ומסיים בשלום, פותח במם פתוחה ומסיים במם סתומה. למה? לומר לך שהלוחות הראשונות ניתנו אחרי 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה, מתחיל את המשניות במם. אבל הלוחות הראשונות, הרי מה קרה להם? נשברו, אז יש לך מם פתוחה. דרך המם פתוחה אפשר לשבור את הלוחות. אבל המם האחרונה של השם יברך את עמו בשלום, איזה מם זאת? מם סתומה, זה הלוחות השניות שנשארו קיימות לנצח. מתחיל במם ומסיים במם. כמה יפה. שואל התוספות יום טוב שאלה, כמה יפה. אבל משה רבינו היה בהר, כמה הוא היה? שלוש פעמים. איפה זה נמצא? אמרת מם ראשונה ממתי? זה לוחות ראשונות. יברך את עמו בשלום, זה לוחות אחרונות, אבל הוא היה באמצע עוד 40 יום. איפה זה נמצא? אומר התוספות יום טוב, רבותיי, תראו איזה גאון. ממתי קוראים את שמה בערבית? זה תחילה של סדר? זרעים. חוץ מזרעים יש לנו עוד חמש סדרים. יש לנו סדר מועד, אחרי זה יש לנו סדר נשים, אחרי זה נזיקים, אחרי זה יש לנו קודשים, ואחרי זה טהרות. איך מתחילה המשנה הראשונה בסדר מועד? הלו, מישהו ער פה? מסכת שבת, סדר מועד. יציאות השבת, נו מה? יציאות השבת. אז איזה אות מתחילים? י'. מה המשניות הבאות? סדר נשים. איך מתחיל סדר נשים? אני רואה, מזה אף אחד לא רוצה להתחיל עם זה, אני רואה. נו. איך מתחיל סדר נשים? מסכת יבומת. 15 נשים? 15 נשים. איזה אות יש לך שם? ח'. י' וח' כמה זה ביחד? 18. מתחילים מסכת נזיקין. איך מתחיל, איזה מסכת מתחיל נזיקין? בבא קמא. איך מתחיל בבא קמא? א', ארבעה אבות נזיקין, נכון? אז כמה יש לנו כבר? 19. איך מתחיל סדר קודשים? מסכת זבחים. כל הזבחים. אז מה יש לך? כף. כמה כף ועוד כמה היה לך? 19. 39. מה חסר לך? עוד אחד. אבל איך הוא מתחיל? אבות אטומות מתחיל באלף. הוא אומר לך תוספות יום טוב, אז כמה זה ביחד? 40. אם ככה התנא מתחיל במם, מם ראשונה, לוחות ראשונות, מסיים השם יברך את עמו בשלום, לוחות שניות. אז יש לך 40 יום ו-40 יום, חסר לך באמצע חמישה סדרים שבאמצע, יש לך אותיות שמתאימות בדיוק ל-40, זה כנגד 120 יום שהיה משה רבינו במרום. אז כשהיה משה רבינו במרום, קיבל גם תורה שבכתב וגם תורה שבעל פה, בשביל זה הוא היה שם 120 יום. טוב, רבותיי, לאחר הדברים האלה בסייעתא דשמיא, אפשר להתחיל את השיעור. שימו לב. עד עכשיו למדנו שמשה רבינו לא אכל ולא שתה, והגיע לבחינה של איש אלוקים, והיה שם 40 יום כדי להיווצר בריאה חדשה ומחודשת. בא רבינו בחיי,
בפרשת משפטים, ואומר כך: דע לך שמוישה רבינו הגיע לפסגת הידיעות שהמין האנושי יכול להגיע, ופסגת הידיעות שמשה רבינו, שאדם מסוגל להגיע, כדי לקבל את זה צריכים לעבוד 40 יום. מאיפה, מה למדו מזה חז"ל? אומר רבינו בחיי, ומזה למדו חז"ל, תנא מיני 40 זימנין ודמיה לי כמונח בכיסא. אומרת הגמרא בכמה וכמה מקומות בש"ס, הראשון שבהם זה ברכות דף כ"ח, אחרי זה פסחים דף עין ב', אחרי זה בכתובות כמה פעמים, מגילה, תענית. אדם שלומד דבר 40 יום, זה כמונח לבכיסא. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה ממוישה רבינו. היה בהר 40 יום ו-40 לילה, ומזה הוא ידע את ידיעת התורה. אומרים חז"ל, אדם לומד דבר 40 יום, מונח לו בכיסא. ממשיך רבינו בחיי ואומר, דע לך, ולפי שהיה משה במרום 3 פעמים 40 יום, בסך הכל 120 יום, משה רבינו זכה לחיות 120 שנה. רבותיי, תשימו לב, משה רבינו עלה ברצף, עם הפסקה של יום אחד בין אחד לשני, ירד בחזרה 17 בתמוז, עמה למחרת י"ח בתמוז, חזר בכ"ט באב ועלה למחרת בל"ד באב. משה רבינו היה רצוב בשמיים עם שני הפסקות. זאת אומרת, בן תמותה לא אוכל לא 40 יום. משה רבינו אומר, 40 יום לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. האדם שלא אוכל שבוע כדי לחזור לכוחות שלו, כמה זמן הוא צריך? לפחות שבועיים עד שהוא חוזר לעצמו, לא? ככה זה נראה. האדם שלא אוכל, 3 ימים צמו בתענית אסתר, כשאסתר קבע תענית, כתוב שמה, גם צריכים לצום 3 ימים. אמרה אסתר, אני צריכה 2 שעות לפני שאני נכנסת לחשברוש, אני צריכה לאכול משהו, אחרת אני אמות. לכן אמרו, גם אני ונערותיי, הצום כן, אנחנו נצום רק 70 שעות. כולם יצומו 72 שעות, אנחנו נצום רק 70 שעות. אחרת אדם אחרי 3 ימים שלא אוכל ולא שותה, איך נראה בן אדם אחרי יום כיפור? צריכים להחליט לקראת לו הנשמה אחרי יום כיפור. נו, כאן צריך לצום 40 יום ו-40 לילה, חוזר ליום אחד. מה כבר אפשר לאכול יום אחד? כשחצי מהזמן שלו ביום הזה הוא היה עסוק עם העגל, עשו את העגל, השקע אותם, שרף את העגל, טחן אותם, השקע את כולם, מתה לו זמן לאכול משהו, ולמחרת הוא כבר עולה למרום. טוב, זה מוישה רבינו. אומר לנו הרבינו בחיי, משה רבינו חי 120 שנה כנגד מה שהיה במרום 120 יום. אם אתם רוצים לחבר לזה גם את רבי עקיבא שחי 120 שנה והחיים שלו היו מחולקים ל-40-40-40, זה גם שיחה בפני עצמה. רבותיי, בואו נתקדם לדברים שאומר רבינו בחיי, ומהם בעזרת השם נתחבר לעבודת השם שלנו. כותב לנו רבינו בחיי, אדם שלומד דבר 40 יום ו-40 לילה, זה מונח אצלו בכיס, ודמי כמונח בכיסי. אומר המהר"ם שיף במסכת כתובות בדף נון עמוד א', לא כתוב מונח לבקופסה, כתוב מונח בכיסי. למה בכיסי? זה מונח לא בכיס. למה? כי הגמרא אומרת במסכת בבא מציע שעשוי אדם למשמש בכיסו בכל שעה. אחרי שהוא למד 40 פעם, בן אדם יש לו יהלום בכיס, אז הוא כל חצי דקה בודק אם זה נמצא. פעם שאל יהודי אחד את הרב מבריסק, אצלו לקח קריאת שמע, לקח לו 30 דקות. עד שהוא ביטא את המילים בהיגוי האותיות הנכון, עם חטא ועין, וקרא אותם, ואם היה לו ספק חזר על זה. בקיצור, היה עבודה של 30 דקות קריאת שמע. בא פעם אחד לרב, אמר לו, כבוד הרב, מה כל כך הרבה זמן? איך אומרים הצעירים? תזרום, תזרום. מה לוקח כל כך הרבה זמן? אמר לו הרב מבריס, תגיד, אם מישהו שולח איתך יהלום, עולה $1,000,000. $1,000,000, אומר, בבקשה, קח את זה, הוא נשלם לך UPS, אתה מעביר את החבילה. יש לך בכיס יהלום $1,000,000. תגיד, כמה פעמים אתה בודק אותו בדרך? יצאת מבני ברק, אתה נוסע איתו עכשיו, עד צריך להביא אותו לחיפה. כמה פעמים בדרך אתה תבדוק אם זה נמצא? כל 5 דקות. נכון? תבדוק אם זה נמצא. אומר, מה אתה בלחץ? אומר, מה קרה? מה אתה בלחץ? איך אומרים? תזרום!
מה אתה בלחץ? אלא מה? זה מיליון דולר. מיליון דולר. יכול בלי כוונה לקפוץ, בלי כוונה, או כן כוונה. זה מיליון דולר. אמר לו הרב מבריסק, תאמין לי, יש לי קריאת שמה, הרבה יותר ממיליון דולר. הרבה יותר. אז אני בודק כל הזמן אם זה בסדר, אם אמרתי אותו בסדר. אומרת הגמרא, 40 יום מונח בכיסי. בכיסי אומר לנו אמר המשיב, אבל צריך לבדוק כל רגע, לבדוק אם זה בפנים, אומר אמר המשיב. טוב. אומר אמר המשיב, מתי זה נמצא אצלך בראש ואתה לא שוכח? 101. כמו שאינו אומרת הגמרא, אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים ל-100 פעמים ואחד. טוב, עד כאן דברי הגמרא, סליחה, דברי אמר המשיב. אומרת הגמרא במסכת מגילה, אדם לומד 40 פעם מונח לו בכיסי. טוב, רבותיי, באה הגמרא, מסכת תענית דף ח', אומרת הגמרא, ריש לקיש היה מסדר את לימודו 40 פעם לפני שנכנס לדבר עם רבי יוחנן. ריש לקיש נכנס לדבר עם רבי יוחנן, היה חוזר על זה 40 פעם לפני שנכנס לדבר איתו. מאיפה הוא למד את זה? אומרת הגמרא, כנגד 40 יום שבהם ניתנה תורה. היות והתורה ניתנה ב-40 יום, לכן ריש לקיש הכין את עצמו לפני הכניסה של רבי יוחנן. אומר הספר, תרנן לשוני, תדע לך שללמוד כל דבר 40 פעם זה לא רק למי שלא יודע ורוצה שזה יהיה מונח לו בכיס. יש לו ראיה שזה לא ככה. שמואל, אומר את הגמרא, זכר את המיילדת שלו, הוא ראה אותה בין כמה הוא היה? בין שעה. יצא החוצה, המיילדת טיפלה בו. שמואל לא שכח את הדמות שלה, כך אומר הירושלמי. יוצא ששמואל מראייה אחת לא שכח את המיילדת. ושמואל אומר את הגמרא בכתובות דף כ"ב, הוא למד כל דבר 40 פעם, ושם לא כתוב והוה כמונח בכיסי. למה לא כתוב והוה מונח בכיסי? כי אצלו זה כבר היה מונח בכיס מהפעם הראשונה. אף על פי שזה היה מונח בכיס מהפעם הראשונה, הוא חזר 40 פעם, כי משה רבינו היה בהר 40 פעם, הסדר הלימוד של כל דבר במינימום זה 40 פעם. אומר הספר האותיות, ומצאתי באור זרוע, שסדר אותיות האלף בית, יש לך את האות חף, ואחרי האות חף בא האות למד, ואחרי למד בא האות מן. אומר הספר אור זרוע, זה בא לומר לך, למד, אתה רוצה ללמוד? מן. צריך ללמוד 40 פעם. אחרי שאתה לומד 40 פעם, זה מונח לך בכיס. ככה הוא מביא בשם האור זרוע. רבותיי, בא הספר פונים יופויס, ואומר, בוא ותראה שמה שעשה מוישה רבינו בהר 40 פעם, עשה מוישה רבינו לעם ישראל. אומרת התורה בתחילת פרשת דברים, אומרת התורה, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. אלה הדברים, ממתי התחיל משה רבינו לדבר? מאיזה יום התחיל משה רבינו לדבר? ממתי התחיל משה רבינו לדבר? זה לא זוהר. פסוק בתורה, ויהי ב-40 שנה, ב-12 חודש, ב-1 לחודש, הועיל משה, נכון? דיבר משה, מתי הוא התחיל לדבר? ראש חודש, שבט, עד מתי הוא דיבר? עד זין באדר. כמה זמן עובר מראש חודש שבט עד זין באדר? 36 ימים, כי שבט הוא חסר, אז 36 ימים. אומר הפונים יופויס, זה מה שכתוב, אלה הדבורים. כמה אלה בגימטריה? 36. סימן שמוישה רבינו לימד את עם ישראל את התורה 36 פעמים. שואל הפנים יפות, הרי הגמרא אומרת שלומדים כל דבר 40 פעם עד שמונח לו בכיס, אז איך משה רבינו לימד אותם רק 36 ימים? אז צריך להתחיל 4 ימים קודם. מה התשובה? אומר הפנים יפות, תשובה פשוטה מאוד. הרי כולנו יודעים את הגמרא במסכת העירובין. אומרת הגמרא, סדר, משנה, כיצד, איך משה רבינו לימד את בני ישראל? ירד מן ההר, נכנס אהרון, לימד אותו פעם אחת. אחרי זה נכנסו אלעזר ואיתמר, לימד אותם עוד פעם. אחרי זה נכנסו 70 זקנים, עוד פעם. אחרי זה כל ישראל, עוד פעם. משה רבינו התיישב, נעמד אהרון. אז אהרון לימד. אחרי אהרון,
עמדו הבנים, אחרי זה הסקנים. אומרת הגמרא, נמצא ביד כל אחד ואחד מהם ארבע פעמים. אם ככה יוצא, 36 פעמים שלימד משה. פעמים בהתחלה ביחד 40 פעם. סימן שמשה רבינו גם לימד את עם ישראל במשך 40 פעם. טוב, עד כאן יש לנו את הספרה 40 בפרשת השבוע. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת שקשורה אלינו בימים האלה. המספר 40 מופיע פעם ראשונה בתורה. איפה? במבול. והיה המבול 40 יום, המבול ירד על העולם 40 יום. למה 40? אומרים חז"ל, לפי שאותם בדור המבול הטריחו את הקדוש ברוך הוא לצור צורת ממזרים, וזמן העובר 40 יום, לכן המבול ירד 40 יום. תירוץ נוסף מביא הקליוקור, לפי שעברו עבודה זרה וכפרו בתורה שניתנה ב-40 יום, לכן ירד עליהם 40 יום המבול. רבותיי, זמן תשובה כמה זה? 40 יום, מאיפה אתם יודעים? יודעים להגיד מראש חודש אלול עד יום כיפור 40 יום, לא? אבל יש פסוק מפורש, למה צריכים ללכת לדרשות? שולח הקדוש ברוך הוא את יונה הנביא לנינווה, מה הוא אומר להם? בעוד 40 יום בנינווה נהפכת, לא? אז כמה זמן לוקח תשובה? לוקח 40 יום? אז זמן התשובה 40 יום נלמד מנינווה. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו שסדר תשובה כמה זמן? 40 יום. בעזרת השם בעוד שבועיים נקרא בתורה שכאשר בן אדם, או שלושה שבועות, נקרא בתורה שכאשר אדם עובר עליו בתורה, מלכים אותו. כמה מלכים אותו? 40. שואלים חז"ל, למה מלכים אותו 40? למה הלכה היא 40? מביא הרמב"ן מדרש. לפי שעבר על התורה שניתנה ל-40 יום, וגרם מיתה לעצמו שהוא נברא ב-40 יום, ילקה 40 יום ויצא ידי חובת עונשים. אז ההלקאה שלו, שהוא לוקה, זה בגלל שהוא נברא ל-40 יום ועבר על התורה שניתנה ל-40 יום. יוצא ש-40 יום הוא הזמן של תשובה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אומר לנו הקף החיים, סימן תקפ"א, 40 יום מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, כנגד 40 יום של יצירת הוולד. פירוש הדבר, שאדם שחוזר בתשובה, אומר לנו כאן הקף החיים, הופך להיות אדם חדש. למה? כי הזמן של יצירת הוולד זה 40 יום, ואדם מקודם היה בעל עבירה. אם הוא היה בעל עבירה, אומרים לו, אתה יודע כמה זמן לוקח לך לחזור בתשובה? כמה זמן אתה הופך להיות אדם חדש? כמה זמן זה לוקח? 40 יום, זה הזמן שהאדם חוזר בתשובה. אם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל רק לומר דבר נפלא. הזוהר הקדוש, כותב הזוהר בפרשת נוח, ויהי מקץ 40 יום, ויפתח נוח את חלון התיבה אשר עשה. אז כמובן שהדברים הם פשוטה, חלפו 40 יום, נוח פתח את חלון התיבה. בא הזוהר הקדוש וכותב, ויהי מקץ 40 יום, שנגמרים 40 יום שמתחילים בראש חודש אלול ומסתיימים ביום הכיפורים, פותח הקדוש ברוך הוא את חלון התיבה. מהו חלון התיבה? זה החלון שכולנו אומרים בתפילת נעילה, פתח לנו שער בעת נעילת שער. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיפתח לנו את השער המיוחד בעת נעילת שער, כשכל השערים נסגרים, פותח הקדוש ברוך הוא שער מיוחד. מהו השער הזה? השער הזה זה השער של ויפתח נוח את חלון התיבה. זה השער של מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא. למי היא נפתחת? היא נפתחת לאותם אנשים שהקדימו לפתוח את השער בראש חודש אלול. אותם אנשים שכבר בראש חודש אלול, הפותח שער לדופקי בתשובה, ש-40 יום עבדו על עצמם, שיש אנשים שמתחילים לעבוד על שליחות
רק מתי שמתחילים לומר סליחות. אז אצל בני עדות המזרח זה מיד בהתחלה, מיד ביום בית אלול מתחילים לומר סליחות, אבל בני עדות אשכנז רק שבוע לפני זה. יש כאלה שעד שהם לא שובים את השופר בראש השנה, או עד שהם לא אומרים ונתנה תוקף קדושת היום, אז הם אלה, הם לא עסוקים בעניין התשובה. אומר לנו הזוהר, ואם מקץ 40 יום לאותם אנשים שפתחו את השער לפני 40 יום, פתחו את השער לדופקי בתשובה, השער הזה נפתח ברחמים מיוחדים של יום הכיפורים. רבותיי, השבת שבת מברכים חודש אלול. בעזרת השם שבת הבאה ראש חודש אלול. כמובן שזמן התשובה מתחיל בראש חודש אלול, כמו שאמרנו ברש"י כאן, 40 ימי רצון, אלה 40 הימים. כותב האברבנאל, כשהוא גומר להסביר גם בפרשת עקב וגם בפרשת משפטים, כותב האברבנאל שהמספר 40 מתקדש אצל הקדוש ברוך הוא. לאחר שהיה משה רבינו בהר 40 יום ו-40 לילה, התקדש המספר הזה אצל הקדוש ברוך הוא והפך להיות כמספר מקודש, שהמספר הזה עם ישראל שארית יעקב, זה הלשון שלו, שארית יעקב נוהגים ימים של סליחות במשך 40 יום. רבותיי, צריך לדעת שהימים האלה של 40 יום זה הזמן של תשובה, אבל אין עבירה, בדקתי את זה, למי שיתחיל בשבוע הבא. בדקתי, אם מישהו רוצה להוסיף על 40 יום ולעשות תשובה 45 ימים קודם, הוא לא יקבל שום עונש על זה, זה בדוק, שאלתי כמה רבנים. אמרו לי, אין בעיה, מאיפה הראיה לזה? אני אספר לכם מאיפה הראיה. לפני מעט, קצת פחות מ-40 שנה, למדתי בישיבה באשדוד. נו, אז אשדוד לא הייתה כמו היום, עיר והם בישראל שאולי מחצית מהתושבים בה הם יהודים שומרי תורה ומצוות. אז כל מה שהיה שם באשדוד היה קריה של חסידי פיטסבורג, היה עם חצי בניין, קריית הישיבה הייתה שלושה בניינים, והיה במרכז העיר גר רבי מאיר אבו חצירה, הוא גר ברוב הבית. לאשדוד הגיעו, כך אמרו בזמנו, רק אלה שלא הגיעו לפעמון באוטובוס, היה פעמון כזה שמשכו עם חוט, מי שזוכר, מלפני 2000 שנה היו מושכים עם חוט. אמרו שמי שהגיע זה לא שהגיע לפעמון ומשך ביבנה, אחרת ירדו ביבנה. אשדוד היה חול וחול וחול, זה מה שהיה. נו, למדנו בישיבה, הגיע בין הזמנים, נו, אז היינו רזים וגבוהים, ואז יכלנו לשחק מה שנקרא היום, קוראים לזה מתקות. אני לא יודע אם זה קיים עוד היום, אבל פעם היה משחק כזה, מתקות. קופצים עם כזה, טק, טק, מכל, אז יכלנו לקפוץ, היום אני קופץ 3 פעמים, אני נופל, אבל פעם זה היה בצורה אחרת. בקיצור, נסעו 4 חברים, נסענו לאשדוד. נסענו לאשדוד לחוף הים, היה חוף הים הנפרד, אבל פה נסעת בשרתון, לא ראית ים, ראית רק אנשים, מתקה אחת נכנס לעין, ומשקה שנייה, אז זהו, לא יכלת לשחק שום דבר. נו, רצית לשחק, הלכת לאשדוד. נסענו 4 חברים לאשדוד, ושיחקנו, כמובן. נחתנו שם ב-4 אחרי צהריים, יש לך עד מנחה, היה, אז לא היה שעון קיץ, זה מנחה היה ברבע לשבע, משהו כזה. בקיצור, שעתיים וחצי, טק טק טק, שם, מנחה, טק, מיד התלבשנו, כמובן שלא היינו עם כובעים וחליפות. של מי? של רבי מאיר אבו חצירה, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. התפעלו שם מנחה, גמרנו מנחה, הוא קורא לנו, מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? בלי חליפות, בלי כובעים, מה זה? כבוד הרב, באנו לנוח. נו, ככה נראה מנוחה, כולנו מלאים בזיף-זיף. איזה מנוחה, מאיפה באנו? טוב. מה הוא אומר? עכשיו נחים, עכשיו צריך לחזור בתשובה. מה אתם לא חוזרים בתשובה? מה קרה לכם? 4 בחורים עומדים מולו, כבוד הרב, תשובה זה באלול, יש עוד 10 ימים. מה כבודו ממהר? מה? רק עכשיו מכינים את המדור של התשובה, מה דחוף כל כך? אומר, מה? אתם מחכים לאלול? בני תורה מחכים לאלול? עכשיו צריך לעזור בתשובה. עומדים 4 בחורים ואומרים לו, מה?
מאיפה הבאת לנו את זה? זה גמרא, הוא אומר. אומרת הגמרא, לעולם ילך אדם אחרי אריה, ולא אחרי בתולה. איזה מזל חודש אב? אריה. איזה מזל חודש אלול? בתולה. הוא אומר, מה אומרת הגמרא? לעולם ילך אדם אחרי אריה. מתי תעשה תשובה? בבתולה? עכשיו בחודש אב, הוא אומר, כולם משחקים, זה הזמן לעשות תשובה. נו, אז יש לי ראיה שאפשר לחזור בתשובה גם בחודש אב. אמר לנו, לעולם ילך אדם אחרי אריה ולא אחרי בתולה. אבל אז היינו צעירים וטיפשים. היום שאנחנו יודעים לנצל את הזמן ויודעים כמה חשוב לא לחכות לפתח לנו שער בעת נעילת שער, כשהולכים לסגור את השערים, אלא לנצל את הזמן הזה. יש לנו שבוע, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הרתיקה, אף אחד לא מסתובב בשום מקום, כולם יושבים בבתי כנסיות ובתי המדרשות מלאים במזגנים, ברוך השם. מי מסתובב בחוץ? בשמה, יש לכם זמן לגיהנום להגיע עוד 40 שנה, 50 שנה, מה דחוף עכשיו? יושבים עכשיו בשקט בתור בתי המדרשות, נו, אז יש לך זמן יותר טוב לחזור בתשובה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שבפרשה שקוראים ויהי שם עם השם 40 יום ו40 לילה, שנזכה ל40 ימי תשובה, ונזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה.